עכשיו, השאלה היא כזאת, בן אדם שקשה לו להירדם בלילה, והסיבה שקשה לו להירדם בלילה זה בגלל שהוא לא רוצה במהלך השינה לא להיות בשליטה. מה זאת אומרת? באיזה מובן? במובן שהוא לא בתוך התודעה של עצמו. מה זאת אומרת? זאת אומרת שכשאתה ישן, אתה חולם חלום, אתה באיזה תודעה אחרת, אתה לא בתודעה של פה. פה אתה בתודעה. אבל אם אתה ישן, יש לך איזה דמות, כאילו אתה לא אתה. בחלום שלך, שאתה מדמיין איזה משהו, זה אתה. זה לא מי שאתה באמת. אז אתה לא שולט. ואתה לא רוצה לאבד שליטה, סוג של איבוד שליטה. אז מה עושים? אז הדבר הזה הוא מחובר לנושא של, כמו מה שדיברנו על פחד מחיים אחרי המוות, פחד ממוות. זאת אומרת, אם אחרי שאני אמות יקרה ככה וככה, נכון? פחד מעולם הבא, מה יקרה בעולם הבא? הרעיון הוא שאם אתה לא תפחד במה שהולך לקרות פה, אתה לא תפחד במה שיכול לקרות בעולם הבא. בעולם הבא לא יכול לקרות לך שום דבר רע שאתה לא יכול לדמיין שיכול לקרות לך פה. בעולם הבא לא יכול לקרות לך שום דבר רע, אחרי המוות, לא יכול לקרות לך שום דבר רע שאתה לא יכול לדמיין שיכול לקרות לך פה בעולם הזה. לדמיין. אתה יכול לדמיין שפתאום יבוא מפה גמד וינשוך אותך? יכול להיות. אני ראיתי בסרט שבאו גמדים, פתאום נוצרו ונשכו אנשים. מישהו מכיר סרט שנקרא Imagination Land של סאות' פארק? אה? סאות' פארק אתה מכיר? כן. אה? קצת, לא ראיתי את הסרט. אז יש דבר שנקרא Imagination Land, שזה טרילוגיה, זה שלושה פרקים, נקרא ארץ הדמיון. יש שם הרבה בנושא של דמיון, כאילו אם דמיון זה אמיתי, זה לא אמיתי, כל מיני דמויות, כל מיני סיפור על דמיון. Imagination Land, Imaginary Land, משהו כזה. בכל מקרה, אז אני ראיתי שם גמד שפתאום בא וטרף בן אדם מכלום. אז אתה יכול לדמיין שיקרה כזה דבר? יכול לקרות. זאת אומרת, כל דבר שאתה יכול לדמיין, לא יכול לקרות לך אחרי המוות שום דבר שאתה לא יכול לדמיין שיקרה לך פה. ולכן, צריך לקחת נייר ולחשוב מה אני חושב שיכול לקרות לי פה. ואם אתה לא תפחד מזה, אתה לא תפחד למות. בסדר? בסדר, אותו דבר לגבי הסיפור של החלום. הבן אדם בחלום מניח שהוא לא הוא. הוא אומר, בחלום אני לא אני. אבל מה ההבדל בין חלום למציאות? מה ההבדל? כשאתה פה, אתה חושב ששם זה לא אמיתי. וכשאתה שם, אתה אפילו לא חושב שפה זה לא אמיתי. אתה אפילו לא יודע שיש פה בכלל, שם זה אמיתי וזהו. עכשיו, האמת היא שאתה אותו אחד. זאת אומרת, אני שלך פה ואני שלך שם זה אותו אחד. רק חוויה אחרת. אתה פה מניח שאני עכשיו מדבר איתך, אתה אומר, הוא באמת מדבר איתי. כשאני חולם חלום, זה לא באמת קורה. מאיפה אתה יודע את זה? זה לא באותו רגע, באותו רגע אתה לא חושב את זה. כן, אבל עכשיו, כשאתה מסתכל עכשיו, אתה אומר, זה לא באמת, אבל מאיפה אתה יודע את זה? מאיפה אתה יכול לדעת שזה לא איזה חלום מתמשך, שאתה פשוט בתוך החלום נופל לעוד חלום ומתעורר, ואז נופל לעוד חלום ומתעורר ונופל לעוד חלום, ויכול להיות שאחרי שתמות תתעורר לחלום אחר, או יכול להיות שמחר תתעורר לחלום אחר. יכול להיות שמחר אתה תתעורר לחלום אחר. עכשיו, כשאתה מתעורר לחלום, אתה לא חושב שאתה בחלום, אתה זוכר, יש לך זיכרון מה עשית פה לפני 10 שנים, אבל אתה לא היית פה לפני 10 שנים, אתה היית פה לפני 5 דקות רק נכנסת לחלום, אז איך אתה כבר בטוח? גם עכשיו, זה שאתה חושב שהלכת לישון ושאתמול היית במציאות, אתה גם לא יכול לדעת את זה. אולי עכשיו נרדמת ועכשיו אתה בכלל באיזה עולם אחר, ונרדמת ועכשיו הכל נראה לך פה מסודר. גם בחלום הכל נראה מסודר. הכל נראה מסודר, אה? לא ככה. קרה לך פעם בחלום שפתאום פגשת איזה מישהו, דיברת איתו נגיד? אבל הכל היה נראה לך הגיוני, בחלום, לא אמרת, רגע, אבל הוא לא מוכר לי, רגע, מאיפה אני מכיר אותו? אני לא יודע, אני מכיר אותו, אני זוכר, הכל הרגיש טבעי. כן, הכל הרגיש, לא שאלתי שאלה. הכל הרגיש אמיתי לחלוטין. אז אולי גם פה זה אותו דבר. בכל מקרה, מה שאני חותר, שבאמת, יש את התודעה שלך, ויש את מה שאתה חושב שקורה לך, ויש את מה שאתה חושב שאתה רוצה שקורה לך. יש אותך, יש את מה שאתה חושב שקורה, ויש אם אתה רוצה את זה או לא. אבל זה לא מעבר לזה, זה לא משנה אם זה חלום, זה מציאות, זה לא... אתה יכול לישון, לחלום חלום, בחלום יקרה לך דבר רע, וזה יכניס אותך לדיכאון שאתה מתעורר. אתה יכול לחלום חלום, לדמיין שקרה לך דבר טוב,
ולהתעורר ויהיה לך מצב רוח. אתה יכול לחלום חלום, לדמיין מישהו בחלום, שעושה לך משהו טוב, וכשאתה מתעורר, פה אתה תאהב אותו, למרות שזה היה בחלום, זה לא קרה מציאות, זה רק בחלום. אתה יכול לחלום חלום, לדמיין שאשתך בוגדת בך, ולהתעורר ולריב איתה, למרות שהיא לא עשתה לך כלום, רק בדמיון, אתה פחדת, חלמת שהיא בגדה בך, ואתה רב איתה, אבל היא לא באמת קרה. אבל זה אותו אחד, אתה אותו בן אדם. התודעה שלך מחליפה כל מיני צורות. זאת אומרת שההנחת יסוד הבסיסית של הבן אדם שבחלום הוא לא הוא, היא לא אמת. בחלום אתה עדיין אתה, והשליטה שלך במה שקורה בחלום, במה שקורה פה, זו אותה שליטה בדיוק. עכשיו, אם אותו בן אדם מפחד שבחלום הוא לא שולט במה שקורה פה, שנייה, לא. נגיד שמישהו אומר, אני מפחד שכשאני ישן, אני לא שולט במה שקורה פה. ועכשיו אני הולך למקום אחר, ואני לא שולט במה שקורה פה. הבנת? אתה צריך להבין, קודם כל, שגם כשאתה שולט, אתה לא שולט ב-100%, אתה שולט, כאילו, אתה שולט פחות. קודם כל, אתה שולט פחות, ולא שאתה לא שולט בכלל, אתה שולט פחות. כי גם עכשיו אתה לא שולט, אתה שולט בהכל, וגם לא שולט בהכל, שולט במה שאתה יכול לשלוט. ותוך כדי חלום, עכשיו, במובן נוסף, זה גם לא משנה שאתה פחות שולט במה שקורה פה. מה יקרה, נגיד, אם אתה תחלום חלום ותיתקע בחלום? אם מישהו אומר, אני מפחד לישון, כולי ניתקע בחלום. מה אז? מה אומרים לו? אם מישהו אומר, אני מפחד לישון, אני מפחד לחלום, מה? שיחיה, זה כמו פה. אתה לא תדע שיתקע בכלל. בדיוק. אז אם אתה בתוך חלום, ואתה לא יודע שאתה בתוך חלום, אז מה זה משנה לך שנתקעת? אתה לא נתקעת. בדיוק כמו שתגיד, אני מפחד לחיות פה לנצח. אתה לא יודע שנתקעת. ואם אתה יודע שנתקעת, אז אתה לא בתוך חלום, אתה פה כבר. אם אתה אומר, אני תקוע בתוך חלום, אתה לא בתוך חלום. אתה פה רק אולי נחיה, אבל אתה לא בתוך חלום, אתה פה. אבל כמה אנשים נמצאים פה, והם בטוחים שפה זה חלום, אין מצב שזה אמיתי, בטוח שזה חלום, רוצה להתעורר ולא מצליח. אז איך בעצם אפשר להתעורר מהחלום? מה התשובה? איזה חלום? אז זה. כן, איך אפשר להתעורר מהחלום? זה חלום אבל. אז בוא נגיד שזה חלום. נגיד שזה חלום, אז מה קורה במציאות האמיתית? מי אמר שיש כזה דבר מציאות אמיתית? לא, שואל לך. אתה חיית מה קורה, אתה לא אמרת אם יש. אם פה זה חלום, אם החיים הוא חלום, אז מה קורה במציאות האמיתית? יפה, אז קודם כל בוא נבדוק את הדברים האלה. מה אתה חושב? נגיד שמישהו אומר לך, פה זה חלום, במציאות האמיתית זה ככה. ומי אמר ששם זה המציאות האמיתית? שם זה מישהו חלום מתחמם. נכון. נו, אז איך נדע? נחקור את העניין, מה זה חלום, מה זה מציאות, נבדוק. אתה יכול לבדוק את הדבר הבא. לא משנה, בסוף, במציאות האמיתית לא קורה שום דבר, שזה דבר מפוכו, מה זה אם לא קורה, איך זה מציאות. אבל אם תצמד לאמת, אתה תתעורר מהחלום לכלום. וכשאתה תתחיל לחוות יש הבדל, אתה גם בתוך חלום. כשאתה אומר יש הבדל, אתה גם בחלום. מה שהבדלת, אתה בחלום. יצאת מההבדלים, הגעת לכלום, אתה לא יכול להגיד אני בתוך כלום, כי אם אתה אומר אני בתוך כלום, זה אומר שאתה בהבדל, אז זה לא בדיוק הגעת לכלום, נעים מאוד כלום. נעים מאוד כלום, זה אומר שאתה מבדיל בין כלום למשהו, אז עדיין הבדל. להגיד אני בתוך כלום, זה משהו, בסדר? אבל באמת האמיתית, כל מה שאתה, כל המוח שלך רץ רק בתוך חלום. המוח שלך עובד בתוך ממד חלום, רק בדמיון. כי באמיתי אין הבדל בינך לבין ההפך שלך, אז אתה לא יכול בכלל לחוות שאתה קיים. זאת אומרת, כל הקיום שלך תלוי בזה שאתה תישן, בזה שיהיה לך חלום ודמיון. אם נתראה לך את זה, וגם מה שאני מסביר עכשיו, גם זה חלק מאיזה חלום, כי באמת האמיתית אפשר גם וגם עוד סיפורים אחרים. הרבה אנשים מבינים שהעולם הזה זה חלום, אבל זה לא עוזר להם. אם עכשיו אתה חולם חלום, מישהו אומר לך, תתעורר, תתעורר, זה רק חלום, אתה נרגע, יחסית, נכון? אז למה פה יש אנשים שאומרים, החיים האלה זה חלום וזה לא עוזר להם? כי אין להם איך להתעורר, אין לו לאיפה, אתה אומר לי, זה חלום, סבא, אז מה באמת קורה? נגיד ילד קטן חולם חלום, אומרים לו, תקשיב, זה לא באמת, זה רק חלום, אתה רואה, אנחנו פה, הכל בסדר. אבל אם אני אומר לך, החיים האלה הם חלום, אתה אומר לו, אוקיי, אז מה באמת קורה? איך אתה יכול להעיר אותי, שאני אהיה שם? מסביר לך, בעולם האמיתי, כדי להתעורר, בעולם האמיתי לא קורה כלום. אתה רוצה להתעורר, תצמד לאמת, אני בטוח שזה קורה, ואז אתה תתעורר. ואז אתה תחזור לחלום. אבל בעולם האמיתי, אם אתה רוצה להתעורר, אתה צריך להצמד לאמת, ואז אתה תתעורר. אתה כאילו תחווה את הערנות. כי עוד פעם, פה אני יכול לדבר איתך על חלום,
על מה שקורה פה. אוקיי, אבל כשאתה פה, ואני רוצה לשים לך רפרנס, להגיד לך, שם זה חלום. מה זה שם? איפה? אתה אומר לי, הנה בוא תאיר אותי, תראה לי, הנה בוא תביא אותי לערנות, תגיד לי, הנה בוא תראה משהו אחר, אבל מה זה ערנות? אז אני אומר שאם אתה נצמד לאמת, אתה פחות חווה את המשנה נגיד, אתה פחות חווה את ההבדל, נניח, וזה היה להתעורר, ואז שאתה חוזר, אתה בתוך שינה. בכל מקרה, המטרה זה שתתבונן בעניין. הבנו את הסיפור? סוג של רמז. מה? זה סוג של רמז. מה סוג של רמז? זה סוג של רמז. היכולת של בן אדם לחלום היא סוג של רמז לזה שהוא צריך להתעורר לאנשהו, לאיזשהו, צריך להגיע לרמות הכי גבוהה שהוא נמצא כרגע גם כאילו בחלום, והמטרה שלו להגיע לרמות יותר גבוהה ממה שהוא כרגע. הוא למעשה כאילו עכשיו חולם. החלום האמיתי שאנחנו חולמים בלילה הוא בעצם רפרנס, הוא אומר, הוא אומר לנו שיכול להיות שגם עכשיו אתה באיזשהו מצב שהוא כמו חלום. זה לא אומר שאתה ממש בחלום. תקשיב, כדי שאתה תוכל לחוות את החיים האלה בדיוק כמו שאתה חווה עכשיו את החלום שלך, אתה חייב שתהיה לך אופציה להתעורר במה שקורה פה. אתה יודע מה אמרתי? כן. אני חלמת חלום, התעוררת, אתה יכול להגיד, טוב, זה היה רק חלום. אבל כדי שאתה תוכל להגיד זה, על מה שקורה פה, להגיד זה רק חלום, אתה צריך שיהיה לך נקודת ייחוס של משהו שהוא לא רק חלום. וכל דבר הוא רק חלום, חוץ מאשר משהו מוחלט, שהוא בטוח לא חלום. שתתעורר עליו צריך להצמד לאמת. עכשיו, לחוויה ש... עכשיו בוא נתכנס עוד פנים על הפרשה הזאת. האם המחשבה שאומרת שהחיים האלה הם חלום היא אמיתית או לא אמיתית? אז היה איש, שהוא התעסק בנושא של חלומות. הוא היה מאסטר לחלומות. שמעת חלומות? יוסף? איש החלומות? זה לא משנה. מה זה משנה? מי שאתה רוצה תכניס פנימה. יוסף בהתחלה. לא משנה, סתם אני מקשקש, לא משנה. בקיצור, היה אחד שהוא אמר, החיים האלה זה חלום. והוא כל הזמן היה בחוויה שהחיים האלה זה חלום. זאת אומרת שכשהוא דיבר עם אנשים, הוא אמר, אני מרגיש שאני מדבר עם אנשים בתוך חלום. עד כאן הבנו את הסיפור. האיש הזה היה בטוח שהוא הגיע להערה רוחנית. למה הוא היה בטוח שהוא הגיע להערה רוחנית? למה הוא היה בטוח שהוא התעורר? כי מה זה להתעורר? להבין שזה רק חלום. אם אני מתעורר, ממה אני מתעורר? מחלום. אז אם קלטתי שכל החיים האלה הם רק חלום, אז בעצם התעוררתי, נכון או לא? נכון. יפה. עכשיו, אבל מה האמת? מה האמת באמת? האמת היא כזאת, שהבן אדם הזה, הוא, כשהוא גילה שהחיים האלה זה רק חלום, זה עשה לו מאוד מאוד טוב. זה עשה לו מאוד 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 טוב. מאוד טוב. למה? כי היה לו רע. היה לו משהו נגד רצונו, ואז הוא גילה שהחיים האלה זה חלום, ואז הוא איכשהו גילה שזה חלום, אמר, זה רק חלום, זה לא משנה, זה חלום. היה לו מאוד מאוד טוב. אז הוא היה בטוח שהוא מורה רוחני ער, מורה רוחני מואר, מתעורר, והוא עכשיו גילה שהחיים האלה זה רק חלום, ועכשיו הוא הלך וסיפר לכולם שהחיים האלה זה רק חלום, כדי לעזור בסיפור כלשהו, למה הוא עשה את זה, בסדר? אבל מה שלא ידוע בסופו של סיפור מה שקרה, שיש איזה זכה להאריך ימים. כי היה בסיפור הזה, הוא סופר על שני אנשים שונים. באחד הסיפורים, המורה הרוחני הזה מת שהוא צעיר. אוקיי? והוא נשאר מורה רוחני, זאת אומרת, הוא גילה שהחיים עליהם חלום, והוא מת בגיל די צעיר. מתי הוא גילה שהחיים עליהם חלום? באיזה גיל הוא היה? בן? 32. נכון. ומתי הוא מת באיזה גיל? 32. לא, באיזה גיל הוא מת? 48. הוא מת בגיל 48. גם אני סתם דרך, זה לא משנה. הוא מת בגיל 48, אוקיי, הוא מת בגיל 87. עוד פעם, הוא גילה את זה בגיל 32, הוא מת בגיל 87. והוא מת בשיבה טובה. הוא מת בשיבה טובה, והוא זכור עד עצם היום הזה כמורה רוחני שלימד שמשנתו הייתה שהחיים האלה הם חלום וכו' וכו' וכו'. כמו נגיד בודהיזם או כל מיני תיאוריות כאלה ואחרות. אבל היה עוד סיפור נוסף. על מורה רוחני אחר, שהוא גילה שהחיים האלה הם חלום בגיל 32.
כמו המורה הקודם. אבל הוא האריך ימים עד לגיל 976 מיליון, אוקיי? ומה שקרה בסיפור שלו זה שהוא לא מת בשיבה טובה.